שלום לכולם וברוכים הבאים לשיחה על מדע, המקום שבו נענה על שאלות שמעניינות אתכם בעזרת כלים מדעיים. והיום נבחן את השאלה האם איבר מושתל יכול להכיל זיכרונות מאדם אחר. ב-1967 בוצעה השתלת הלב הראשונה בקייפטאון. באותה שנה גם בוצעה השתלת הכבד הראשונה בקולורדו. נראה שהתופעה של זיכרונות מאדם אחר שכיחות במיוחד עבור השתלות לב. יש הרבה מאוד זיכרונות שהמושתלים מספרים שהם זוכרים מגופו של התורם. למשל, נער מספר שהוא יכול לזכור את הפגיעה של המכונית שפגעה בגופו של התורם. הנער גם הפך לצמחוני כמו התורם לאחר ההשתלה. מקרה נוסף הוא של אדם בגיל העמידה שפתאום התחיל להרגיש מוזר כל פעם שהוא אוכל. התורמת הייתה אנורקטית. נער אחר שקיבל השתלת לב מנער שטבע התחיל לפחד מהמים לאחר הניתוח. יש שטוענים שגם לכבד וגם ללב יש מערכות עצבים כל כך מסועפות שהן יכולות להיחשב כמוחות קטנים. ללב למשל יש 40,000 תאי עצב שיכולים לתקשר עם המוח. למוח האנושי יש 10 בחזקת 12 תאים, מיליון תאים. זה הרבה יותר תאים מאשר ה-40,000 תאי עצב שיש ללב. תופעת הזיכרונות מאדם אחר היא מאוד נדירה. מחקר מוויינה שבחן 47 מושתלי לב מצא שרק 3 בכלל טענו שהם יכולים להרגיש זיכרונות שנובעים מהתורם. אבל אם לרגע נעזוב זיכרונות, השתלת לב והשתלת כבד יכולים לשנות את המערכת ההורמונלית בגוף. גם הלב וגם הכבד מייצרים הורמונים שמשפיעים על כל הגוף ואפילו על המוח. הם יכולים לשנות בצורה משמעותית את העדפה שלנו לטעם, לריח ואפילו את הרגשות שלנו. ואפילו דברים פשוטים, כמו קצב הלב והדופק, יכולים לשנות את כל התגובה של הגוף ללב החדש. אבל יש גם הסברים יותר פשוטים. סטרס ודיכוי של המערכת החיסונית נוטים לעשות שינויים משמעותיים באופי גם בלי השתלה, והמושתלים לרוב נוטים להגיד שהלב החדש הגיע עם חיים חדשים. הם מפתחים תאווה חדשה לחיים ומשנים בצורה משמעותית את האופי שלהם. תופעה נפוצה נוספת היא למשל תופעת האשמה. מושתלים רבים מרגישים אשמים על כך שהם קיבלו את החיים החדשים שלהם בעקבות המוות של התורם. יש גם בעיה גדולה של זהות. הרבה מושתלים מדווחים על כך שהם לא יודעים מי הם כי הם מורכבים מהאיברים של שני אנשים שונים. תיאוריה נוספת שחביבה על מדענים היא תיאוריית השמועות. בזמן שהמושתלים נמצאים תחת טשטוש בניתוח ואחריו, הצוות הרפואי סביבם לפעמים מדבר על עובדות של התורם. עד היום לא נעשה מחקר שמוכיח באופן חד וחלק שמושתלים יכולים לקבל זיכרונות מאדם אחר. אבל אנחנו כן יכולים לראות שיש הרבה מאוד סיבות לשינויים משמעותיים באופי וברגשות של המושתלים. תודה רבה שצפיתם. עכשיו תוכלו בלב שלם ללחוץ על הכפתור האדום למטה ולעשות מנוי לערוץ ולראות את הסרטונים הבאים שיצאו.